היי חברים, מה נשמע כאן איתכם אבישק סינג? טוב, היום תכננתי לנסוע להביא דגם מחבר, ופתאום כשאני נוסע להביא דגם, אני רואה פרארי קליפורניה. נסענו אחריה במאמצים אדירים, מצאנו אותה ונסענו לסי-אן-סן, כי זה הכיוון שראינו שהיא נוסעת לשם, והנה היא פה לידי. הפרארי קליפורניה המדהימה הזאת. לא יודע אם אני... יצא לי לראות אותה בעבר, וואי, ממש התרגשות שכאילו אבא שלי נהג, ופתאום מצד שמאל שלו, היא עברה אותנו וצעקתי לו, פרארי! ואז אמרתי לו, סע, סע, והיא נסע, הבעלים שלה, הוא נסע די מהר, ממש מהר. אז מזלנו, הצלחנו לתפוס אותה, לתפוס אותה, נו, ממש, מבוקשת, אה? לא יודע אם יצא לי לראות אותה, אבל יצא לי לראות כמה פרארי קליפורניה עד עכשיו. אבל היא פרארי קליפורניה רגילה, לא פרארי קליפורניה, מהממת, יפה. כאילו, עכשיו, ראיתי גם את הבעלים, אבל הוא דיבר בטלפון, אז לא היה לי נעים לגשת אליו ולהציג לו את עצמי, ולדבר איתו, איזה יפה. תקשיבו, הוא נסע בה מהר, די מהר, כאילו, אבל עדיין הצלחנו לתפוס אותה חברים, זה ממש מרגש. לא תכננתי לראות עם פרארי, וראיתי, מה, אין מזל לאבישק, לאבישק תמיד יהיה מזל בחיים, בעזרת השם חברים. אז עכשיו אני אצלם לכם אותה, איזה מדהימה היא. יש פה מסעדה בסי-אן-סן, בטח הוא בא לפה לאכול בה, במסעדה הזאת, ואז הוא יצא, או שלא יודע, יש לו פה חברים, זה כל ניחושים חברים. עכשיו השאלה, אני לא יכול לחכות פה עד שהוא יצא, זה מה שמבאס אותי. כי כמו שאמרתי לכם, אני מתכנן להביא דגם היום. אז נראה כמה זמן אני אשאר פה. לצערי, אני צריך ללכת, אבל עשיתי אלבום תמונות וסרטון. כמו שאני תמיד עושה שאני עולה פרארי ומזרתי, בדרך כלל פרארי. ואתם יודעים, תמיד שיהיה לי זמן, אני אנסה למצוא, להכיר בעלי פרארי, למצוא פרארי. וגם אם זו התאמצות כזאת שאני רואה אותה בכבישים, ואני ממש אומר לאבא שלי לנסוע אחריה. כן, פרארי מאוד מרשימה בעיניי, רק צר לי שאין לי את הזמן לחכות לבעלים. גם אם הוא לא יהיה, וגם אם הוא יהיה שלילי ולא יזרום, אבל עדיין, כאילו שעשיתי את שלי, אני הצגתי את עצמי בפניו. אבל אין לי את הזמן הזה, כי אני, אמרתי לכם, אני הולך להביא דגם 1.18. אז אם אהבתם את הסרטון חברים, אל תשכחו לתת בלייק. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, תרשמו לערוץ שלי. מקווה לעשות רק תכנים כאלה של הפרארי המדהימה היא. יאללה, נתראה בסרטון הבא חברים.